דוד המלך עליו השלום אומר, לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. מה שהחזיק את עם ישראל לאורך כל ההיסטוריה, בגלויות, בצרות, בבעיות, מה שמר עלינו כעם, לא התבוללנו, לא נטמענו בתוך כל האומות, זה התורה הקדושה. התורה הקדושה זה הכתר והאתרה של עם ישראל. אם עם ישראל רוצים להכיר טובה למי ששמר עליהם באורך כל ההיסטוריה של אלפי שנים, שעם ישראל חי וקיים, זה רק בזכות התורה ומצוותיה. וזה מה שאמר דוד, לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. לא סתם בשמחת תורה אנחנו רוקדים בספר תורה, ושמחים בספר תורה. כי רק בזכות ספר התורה אנחנו עם ישראל חי וקיים, רק בזכותו. משל למה הדבר דומה, אומרים חכמנו. משל לבן מלך שהגיע לאיזה עיר מתוך מסעיו, ופגש נערה מסוימת, והיא מצאה חן בעיניו, והיא אמר לה שהוא רוצה לשאת אותה לאישה, אבל הוא עכשיו נמצא באמצע מסע, הוא לא יכול עכשיו להתחתן. יגמור את המסע שלו, הוא מבטיח לה שיבוא ויקח אותה לבית המלוכה שלו ויעשה אותה מלכה. ולזכר ההבטחה הזו הוא נותן לטבעת אירוסין מיוחדת. הוציא טבעת מידו ונתן לה. נפרד ממנה ואמר לה, המתיני לי, אני עוד אשוב. הלך בן המלך למסעיו. עברו שנים. כל חברותיה של הנערה התחתנו כבר. ורק היא נשארה בודדה, ממתינה לבן המלך שיגיע. והשנים עוברות, והיא מתבגרת. וכל חברותיה היו כבר אומרות לה, מרחמות עליה, תראי כבר, תראי את מתבגרת, הוא סתם מבטיח לך אותו בן מלך, את לא בראש שלו בכלל, הוא לא חושב עליך, הוא שכח ממך, הוא בטח כבר נמצא בארצו, הוא כבר נשא אישה, הוא כבר מסודר כבר, את לא בראש שלו בכלל. אבל היא המתינה לו, עד שבן המלך הגיע ממסעותיו, ממלחמותיו, הגיע לעיר, חיפש את אותה נערה שהבטיח לה נישואין, ומצא אותה ממתינה לו. העמיד חופה, ונשא אותה לאישה, ולקח אותה ברוב כבוד בחזרה לארצו, והעמיד אותה להיות מלכה בכבוד ובתפארה. תחת החופה, שאל אותה, לפני שאני מתחתן איתך, אמרי לי בבקשה, מה נתן לך את הכוח להחזיק מעמד לחכות לי? הרי זה דבר לא נורמלי שתחכי לי כל כך הרבה שנים. אמרה לו, אתה צודק, היו לי הרבה רגעים של משבר, אבל כל פעם שנשברתי, הסתכלתי בטבעת שהבאת לי, המו געגועי אליך, הבנתי שאני צריכה לחכות לך. הטבעת היא שנתנה לי את החוזק, את החוסן, לשמור לך אמונים עד שהגעת. הנמשל הוא כנסת ישראל. בעזרת השם יבוא המשיח, בעזרת השם בקרוב ממש. ואז הקדוש ברוך הוא ישאל את עם ישראל, בניי, באיזה זכות זכיתם לשמור לי אמונים, להמשיך להניח תפילין, להמשיך לשמור שבת, להקים ישיבות, להקים תלמודי תורה, כל כך הרבה בעלי תשובה, כל כך הרבה הרצאות ושיחות בכל הארץ, ואנשים באים לשמוע. במה זכיתם? מה שמר עליכם שלא נטמעתם בין האומות? אומרים לו, ריבונו של עולם, הטבעת היפה שהבאת לנו. כל פעם שכמעט נשברנו, כשהסתכלנו עליה, המו מאי אליך, מתגעגעים אנחנו אליך באהבה רבה. לולי תורתך שעשועי, התורה היא השעשועים שלנו. זו הייתה הטבעת שאנחנו הסתכלנו בה כל הזמן, וחיכינו לרגע הזה שתגאל אותנו במהרה. אמן.